התעסקתי בהמון נושאים שונים. השקעות בנדל"ן, דרכים לעשות כסף דרך שיווק, דרך יוטיוב, ועוד נכסים דיגיטליים כאלו ואחרים. אבל מה שהיה לו חלק ממש משמעותי וגדול בערוץ, אתם הצופים תמיד ביקשתם ממנו עוד, זה תחום ההשקעות והמסחר בשוק ההון והקריפטו. אבל למי שעוקב אחריי באופן כללי יודע שהערוץ הכלכלי הוא הרבה מעבר לתוכן הבידורי והאתגרים שאני עושה. ניסיתי להעביר מידע ולייצר שיח סביב הנושא המפחיד הזה, כסף, ולהנגיש אותו לקהל הצעיר, לכולם, על פשוט איך אפשר להרוויח ביושר. ככל שגדלתי והתעמקתי בכל התחום הזה של כסף, השקעות ויזמות, ככה ראיתי יותר שקרים, רמאים, תרמיות וגזל בכל אותם התחומים האלה. כשהתחלתי עם הערוץ הכלכלי היה לי חזון אחד, לקדם קהילה בארץ שתצליח כלכלית ופיננסית ביחד, במיוחד במצב הקיים שלנו. ובשנים האלה שניסיתי לקדם את זה, לא משנה כמה ניסיתי לדחוף, נחשפתי לתעשייה שלמה של ליטרלי, נוכלים, רמאויות, קורסים של 10,000, 20,000 ואפילו 40,000 שקל. אני באמת לא מבין איך אנשים בסדר עם לדרוש סכומים כאלה. בידיעה שהתלמידים שלהם לא רק שלא יחזירו את ההשקעה של הקורס, בטח שלא בשנה הראשונה, אלא גם יפסידו מזה, או אף פעם גם לא ישקיעו. אני מדבר איתכם על עשרות אלפי אנשים שבאמת, אם להיות כנה, זה יכול להיות סטודנטים, מילואימניקים, אבא שלכם, אחים שלכם, אמא שלכם, סבא שלכם, אנשים מבוגרים שגם פשוט איבדו כסף של הפנסיות שלהם. ממש רק אנשים שהיו רעבים להצליח, רעבים לעשות השקעה נכונה, אחת מסוימת, והם רצו רק להתקדם באיזושהי צורה בחיים שלהם. באמת, כל מה שהם רצו זה להבין איך להשקיע ואיך לא ליפול כלכלי. במקום זה, הם נפלו בדיוק במקום שהם רצו לטפח. זה כבר לא צחוק. אז תסבירו לי, איך בן אדם שמוכר קורס של שוק ההון, שהרי הוא אמור להבין באופן הכי טוב, שאם אין לכם כסף, אתם עדיין לא מתאימים לעולם ההשקעות והמסחר. בטח אם לא, שאתם את כל הכסף שלכם הולכים לשים אותו על השקעה שאתם לא יודעים מה קורה איתה או איך אתם עובדים איתה. אבל בכל זאת, הוא ינסה לגרום לכם לקנות את הקורס שלו. פשוט במקום בתשלום אחד, הוא יחלק לכם את זה ל-24 תשלומים של 500 שקל כל תשלום. זה אנשים שפשוט יעשו הכל כדי למכור לכם את הקורס. מניפולציות זולות, הבטחות ומכירת חלומות על התעשרות מהירה, הצגת אורח חיים רבתני במיוחד שפשוט באמת ובכנות מעורר קנאה. וכל זה פשוט הצגה בשביל למכור לכם קורס ועוד קורס ועוד קורס ועוד קורס. זה מה שממש מעצבן אותי, כי הרי הבחור שמוכר לכם את הקורס הזה, הוא בעצמו יודע שמנטלית וכלכלית, האנשים האלה שקונים אותו, הם לא מוכנים עדיין להשקעות. במיוחד אם הם צריכים לפצל את הרכישה של הקורס ל-24 תשלומים. אז למה הם עושים את זה? שורה התחתונה ובאמת, ולצערי, זה כי ממש לא אכפת להם מכם. אכפת להם מדבר אחד שהוא די פשוט והגיוני, וזה הכסף שלכם. אז לי אישית נמאס שמנטורים מבטיחים לכם הרים וגבעות. מוכרים קורסים בינוניים וגורמים לסוחרים וסוחרות בתחילת דרכם, להפסד כפול. פעם אחת של אלפי שקלים כשרוכשים את הקורס, ופעם שנייה בשוק ההון שמנסים להשקיע ולא יודעים מה קורה שם. מהסיבה הפשוטה שהקורסים שלהם לא מספיק טובים ואין שם תמיכה שהיא באמת מספיק טובה. אבל באמת הדבר שהכי מעצבן ומטריד אותי כאן זה שהם פוגעים במוטיבציה שלכם. עולם שוק ההון שייך למקצוענים, לא לחבר'ה שיודעים איך לעשות שיווק טוב ולמכור לכם קורסים. שנתיים האחרונות, מחודש לחודש, התופעה הזו גדלה וגדלה. כל חודש קיבלתי מכם עשרות הודעות על נועם, תעזור לי, אני רוצה להתחיל, על נועם, בזכותך התחלתי, ונועם, נפלתי לאיזה תרמית, ונועם, ראיתי שהשתמשו בפנים שלך ועקצו אותי, ונועם, ניסיתי, קניתי והשקעתי, ובסוף הם נעלמו לי, ונועם, נעקצתי, ובאמת המון כאלה. מה שהמוכרי קורסים האלו עושים, הרבה פעמים זה קורה, זה שהם עושים הרצחת וגם ירשת, שהם בעצם גם מוכרים לכם את הקורס, גם נעלמים לכם, וגם שאתם אומרים להם, טוב, אנחנו רוצים להחזיר כספי, כי לא למדתי כלום, או לא התחלתי אפילו, הם פשוט לא מחזירים, כי זה חלק מההונאה. אבל עכשיו זה הנקודה שהכל משתנה. יום אחד גללתי באינסטגרם ונתקלתי בפרויקט רובינהוד, תם עידן הגזל. והאמת, בתור הבן אדם שאני, בהתחלה הייתי מאוד סקפטי. חינם? באמת, קורס שמלמד שוק ההון, קריפטו, השקעות, פתיחת חשבון מסחר, כל זה בלי לקחת שקל. לאט לאט הבנתי ונפל לי האסימון. זאת לא הבטחה, זה פשוט הדרך הנכונה לעשות את זה. אנשים שם עשו פשוט את מה שאני האמנתי בו כל הזמן. להפוך ידע לנגיש, לתת כלים אמיתיים לכולם. אנשים רגילים שהמקצוע שלהם הוא לא להשקיע ולסחור בשוק ההון. בלי מניפולציות, בלי טריקים, בלי גזל. אחרי 4 שנים שאני מדבר על כסף, השקעות, על חופש כלכלי, יהיה הזמן לא רק לדבר. מסתבר שאת הבעלים של פרויקט רובינהוד אני הכרתי לפני שהוא בכלל הוציא את הפרויקט הזה. בחור באמת אותך שמתעסק בהשקעות, וכל מרכז חייו זה מסחר ובאמת השקעות וכל העולם של הפיננסי. ובכללי כל הצוות העוטף של פרויקט רובינהוד זה אנשים תותחים, מקצוענים שבאמת חיים את זה, שבאמת מתעסקים בזה, וזה לא סתם אנשי מחירות,
שכל מה שהם יודעים זה למכור לכם קורס. המיזם הזה שם לו כמטרה עיקרית לשים סוף לעידן שבו אנשים משלמים סכומים פסיכיים בשביל ללמוד מידע שאפשר למצוא בחינם. הוא מבקש להחזיר את הידע הפיננסי והכלכלי לציבור, תוך אמונה שידע זה כוח. כל אחד ואחת זכאים להבין, לדעת וליישם איך לנהל את הכסף שלהם בצורה הכי טובה ומושכלת. ומטרת העל של הפרויקט הזה זה הקהילה. קהילה שפשוט באה לעשות שינוי בעולם הפיננסים בישראל. אני מצטרף לפרויקט רובין-הוד, לא בשביל עוד סרטון, לא בשביל תוכן, ובעיקר לא בשביל כסף. אני מצטרף כדי לקחת חלק במהפכה הזאת. אז החלטתי, ביחד עם צוות רובין-הוד, לעזור להם סופית לתת את המכה האחרונה לכל המנטורים שדורשים מאנשים סכומים הזויים. והכוח שלכם צריך לעצור את התופעה הזו ולחשוף את האמת ולהנגיש את האמת. המטרה היא פשוטה, להפסיק לתמוך במחירת חלומות ולהתחיל לבנות עתיד משותף ביחד עם קהילה חזקה. אז לפני שאני אגיד לכם ביי להפעם ונתראה בסרטון הבא כמובן, כי אני כאן כדי להישאר, ביחד עם פרויקט רובין-הוד בניתי והשקתי הכשרה חדשה, חינמית, שתלמד אתכם הכל. הרבה יותר טובה, מצטער רובין-הוד, אבל הרבה יותר טובה מהשנים הקודמות שלהם. בנוסף ובסוף הפרויקט אנחנו מציעים מלגות לליווי צמוד ואישי למסחר והשקעות בשוק ההון, בסכומים הגיוניים ולא עשרות אלפי שקלים. איך להשקיע נכון, איך להיכנס לעולם הזה של שוק ההון, איך להתחיל להשקיע בכלל בלי להיכנס וליפול לכל מיני פיתויים, להבין סוף סוף מה לעשות עם הכסף שלכם שיושב בעובר ושב וצובר אבק. וההבדל זה שהפעם אני חלק מזה. אני נועם פירוז, באמת. לא חלק מפרסומת, לא חלק מאיזה AI או תרמית שגנבה את הפנים שלי או של יועץ אחר. אני חלק מהשינוי הזה. אם אתם גם רוצים להבין, ללמוד ולצמוח, תצטרפו אלינו. גם את, גם אתה, להכשרה חינמית ומטורפת של 40 שיעורים ולא כמה סרטונים בודדים מאפנים. הכשרה שתגרום לכם להתחיל להתקדם בתהליך המסחר שלכם. כי פשוט תם עידן הגזל. הלינק היחיד שאתם צריכים ללחוץ עליו להכשרה החינמית שלי הוא כאן למטה בתיאור או בפרופילים שלי בלבד של הסושיאל מדיה, אינסטגרם, טיק טוק, לא משנה. רק אצלי למטה בתיאור. רובין-הוד, הכסף חוזר לעם. אנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.